דוקטור הדס כהן, אנחנו נשמח לשמוע אותך. כן. אז קודם כל אני רוצה להודות לכולם על ההגעה לכאן, לנושא כל כך חשוב, לתת לזה את המקום. ברור לי שהרוב פה הם חלק מהעניין, וקטי, את עשית פה באמת, חברת הכנסת קטי שהיא יו"ר הוועדה, גם חברי הוועדה, ההכנות שלכם לקראת המפגש הזה, אני יודעת שזה לא היה פשוט, והמגוון פה של הדוברים הוא בהחלט מלמד על ההכנות המדויקות, כולל הבאת נתונים של דוקטור ניצן פייביש, כן? אמרתי נכון? כן. שזה לגמרי בעצם מלמד מה שקורה בשטח, לתת את הזרקור באמת על ילדי המילואים, זה להבין את הצרכים של השטח, זה להיות מנהיג חברתי, והוא פועל באמת מתוך רצון לסייע, לעזור, להבין את השטח ולתת את המענים. אני רואה פה, הקשבתי לדברים שאמרו פה הילדים, והם אמרו אותם באמת בלב כבד, ככה הרגשתי. זה לא פשוט, מדובר במעמסה רגשית לא קלה, היא נשמעה פה, היא אפילו הייתה זועקת מפי מנהיגות ההורים, גם של צופית, נכון? אמרת צופית? כן, וגם אבא שדיבר עכשיו לאחרונה, הם מדברים דברי אמת, הם מדברים מתוך ליבם, הם מדברים גם מה שהשטח בעצם אומר, ואני חושבת שלמשרד החינוך יש כוח מאוד חזק לתת את המענים המקצועיים. אני אשת חינוך, אני מתעסקת בהכשרת עובדי הוראה. הדבר הראשון שבעצם אנחנו, וחשוב לי להעביר לסטודנטים שלי, זה שתעמידו את הילד במרכז. אז להעמיד את הילד במרכז זה להקשיב למה שכל אחד ואחד מכם בעצם אמר פה, וזה נכון וטוב, כוכבי רשת, כדי לפרוק רגשות ומחשבות, ואולי גם להעלות את הנושא למודעות, אבל אני חושבת שהדבר החשוב זה אנשי מקצוע, וכמו שפה אמרה מישהי באמת בצורה הכי מדויקת, אני גם זקוקה לאיש מקצוע שיוכל לתת לי את המענים, הסדנאות של חוסן, אמנם אתם מגלים חוסן ביום יום שלכם, אבל אתם זקוקים לזה, זה צורך, זה לא פריבילגיה, ואני חושבת שהאפשרות הזאת של לבוא ולהגיד את הדברים פה בכנסת, המוסד שהוא מחוקק, והוא זה שבעצם מניע תהליכים חברתיים, הוא חשוב, הוא מהותי גם לתת מענים לשדה, וחברת הכנסת קטי שטרית, אני באמת מצדיעה לך. תודה. אני חושבת שמגיע לך את כל הכבוד, כן, כי הדיון הזה הוא בהחלט מנגיש את הנושא של ילדי המילואימניקים, את המחיר שהם משלמים, והמחיר הזה הוא נשמע, ילדי המילואימניקים וגם הילדים של משרתי הקבע, אני לא, כן, ברור, אתם כולכם ביחד, חד משמעית, אני חושבת שאתם ביום יום שלכם כל הזמן זה לא איזושהי אפיזודה קצרה, זה כל הזמן אתם עסוקים בזה, וזה חלק מהחיים שלכם, ולשמוע ילדה שאומרת שהמורה לא נתנה לי את ההקלות, אלא אפס, צר לי, כן, כאילו, נכון, צר לי לשמוע את זה, כאילו, נכון. זה כל כך מתבקש ודורש מענה, נכון, יש חוזרי מנכ"ל, אני יודעת את זה לאורך השנים, יש גם בעניין של אלימות, ואין פה ילד שלא עבר, או שהוא שמע שהחבר שלו עבר איזושהי אלימות, אם זה ברשת ואם זה בחיים היומיומיים, כן? אבל, וגם זה מגובה בחוזה מנכ"ל, מה צריך לעשות. אבל תכלס, כאילו בשדה, זה מה שחשוב. חשוב שבסופו של דבר, המורה, זה לא מעניין, המנהל, כן, המנהלת, היא מובילה תהליכים. אבל מה שחשוב בסופו של דבר, שהמורה שהיא בקשר האישי שלה עם הילדים, היא זו שתוביל את התהליך, היא זו שתיתן, שהיא תצעק לצורך, והיא גם זו שתדרוש את המענים האלה. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה, הדס. אתה יודע, אנחנו יושבים כאן, תוך כדי